עוד חטא. ומכאן באנו גם לסוף דעתם של המקובלים שהבאנו בחקירה הגימל, שטמענו עליהם איך אפשר לומר על הנשמות שהן חלק אלוקי ממעל, בהשוואה אל האבן שנחצבה מהר, שאין הפרש ביניהן, אלא שזה חלק וזה כל. בתמנו תנח האבן שנפרדה מההר שנעשית חלקו על ידי גרזן מוכן לכך, אבל בעצמותו התברך איך ייתכן לומר כזה? ובמה נחלקו הנשמות מעצמותו התברך ויצאו מכלל בורא התברך להיות נבראים? ובהמתבהר מובן הדבר היטב כי כמו שהגרזן מחתך ומבדיל בדבר גשמי לחלקהו לשניים כן שינוי הצורה מבדיל ברוחני לחלקהו לשניים. למשל כששני אנשים אוהבים זה את זה תאמר שהם דבקים זה בזה כגוף אחד, ולהפך, כשהם שונאים זה את זה, תאמר שהם רחוקים איש מרעהו כרחוק מזרח ממערב. ואין כאן עניין של קרבת מקום או ריחוק מקום, אלא הכוונה היא על השתוות הצורה, שביותם, שבים בצורתם איש לרעהו, שאוהב כל מה שחברו אוהב, ושונא כל מה שחברו שונא, וכדומה, נמצאים אוהבים זה את זה, ודבוקים זה בזה. ואם יש ביניהם איזה שינוי צורה, דהיינו, שאוהב דבר מה? אף על פי שחברו שונא הדבר, וכדומה, הרי בשיעור שינוי הצורה הזה, הם שנואים ורחוקים זה מזה. ואם, למשל, הם בהופכיות הצורה, דהיינו, כל מה שזה אוהב, נמצא שנוא לחברו, וכל מה שזה שונא, נמצא אהוב לחברו, הרי אז, רחוקים זה מזה, כרחוק מזרח ממערב, דהיינו, מקצה אל הקצה.